קרניבורים יקרים, היום נכין רולדת כבש. מי המטורף שיכול לעשות דבר כזה? טוב, זה אני. אז עכשיו מתחילים. אז בשר בעיר הביאו לי כתף טלה להכין ארוחת חג. כתף טלה זה חלק קדמי. שוק טלה זה חלק אחורי. מבחינת כשרות, כתף טלה כשר. נתח אחורי שזה שוק טלה לא כשר. מה שאנחנו עושים, עושים בצורה הזו. פותחים סכין פירוק, במקרה הזה של הקרניבורים כמובן. ובעצם חותכים ונכנסים עמוק לעצם. אנחנו רוצים להפשיט את כל העצם מהבשר. זו עבודה שהיא די מורכבת. אם אתם עצלנים, נקרא לזה ככה, לשים את התבלין שאנחנו נראה תכף לתנור למשך הרבה מאוד זמן, פה אנחנו עושים רולדת כתף. משהו מטורף. אז מה אנחנו עושים עם הדבר המטורף הזה שנשאר? עם זה אתם עושים מרק. זה ייתן לנו ציר בקר מטורף מכבש, חברים. אנחנו נרצה כמה שפחות שומן, גם פה נותנים פנס אחד, ואז בעצם הכל יוצא. דרך אגב, מה זה קבב טלה? לוקחים את השומן, מספר חלקים קטנים של טלה, לוקחים את זה ומכינים ממנו קבבים, המבורגרים, אז בעצם כל השומן הזה, זה מגיע מהטלה. אז כן, רולדת כבש. איזה כיף. איך זה נשמע טוב? זו הרולדה שלנו, לוקחים מספיק חבל, קשירה ראשונה חזקה. זה למקצוענים. אנחנו סובבים, לוקחים את החבל, בבקשה. אז יש לנו רולדה, מה אנחנו עושים בשלב הזה? נשים מיונז ושום גבישי. כן, כן, מיונז חברים, יותר טוב מכל שמן כזה או אחר, ייתן לנו קראסט נוסף. כמובן, נייר קצבים של הקרניבורים, נעשה טוב טוב את הרולדה שלנו, מכל הכיוונים. וואי, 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 נעשה אותו פה במרכז, אנחנו נגלגל אותו כמו סושי. נותנים לו לנוח, נתראה עוד כמה שעות. איזה ניחוח. עכשיו מה שנעשה, אנחנו פשוט חותכים אותו. תראו את כל המיץ שלו מבפנים. תקשיבו, הריח פה פסיכי. פסיכי זה השילוב של השום, השילוב של הכבש, והשילוב של כל הטעמים האלו, הריח פה, וואו. אז עכשיו אנחנו נכניס אותו לצליעה חשופה, ואז יהיה לנו מוכן. 10 דקות, רבע שעה לפני ההגשה, נוציא את זה מהתנור. בזהירות, נרים את הנתח שלנו. וואי, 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 איזה ריחות. ועכשיו עם סכין חדה כמובן. רק תראו איזה ג'וסי הוא. יצא. בוסט של טעמים, של כבש, טלה. אז תהנו, ושיהיה שנה טובה.